ראש השב"כ רונן בר מתריע. השיח המשמיץ ברשתות עלול להוביל את ישראל לאסון, ממנו יהיה קשה להתאושש. בישראל חוששים מנקמה איראנית בעקבות רצף התקיפות בסוריה. מספר ההתראות על פיגועים חסר תקדים. הממשלה אישרה את הקמת המשמר הלאומי שהובטח לשר בן גביר, וגם קיצוץ רוחבי במשרדי הממשלה כדי לממן אותו. אבל מתי הוא באמת יקום? היום יום המודעות העולמי לאוטיזם. מנכ"לית עמותת אותי לטיפול בילדים על הרצף תספר על הקשיים היומיומיים ועל החשש המיידי מפגיעה בתקציבים. וגם אמת או מתיחה, מצד ההופעות הביזריות בתולדות האירוויזיון, והוא כולל סבתות מרקדות, פינגווין ואפילו תרנגול הודו מזמר. לילה טוב לכם, אנחנו חדשות הלילה, מיד נהיה כאן עם כל ענייני היום, אבל קודם כל אנחנו פונים אליך כתבנו הצבאי איתי בלומנטל, אתה מעדכן אותנו במה שקורה בשעות האחרונות בגבול הצפון, שלום איתי. שלום שרון, לילה טוב. כן, מסוקים ומטוסי קרב של חיל האוויר ירדו הערב, זמן קצר, אחרי השעה 9, כלי טייס בלתי מזוהה שחדר לשטח ישראל בסוריה מאזור רמת הגולן. בשעה זו כוחות רבים של צה"ל סורקים את השטח צפונית לכינרת באזור אגמון חולה כדי למצוא את שברי כלי הטייס. על פי הערכות מדובר בכלי טייס תוצרת איראן. אנחנו לא יודעים להגיד כרגע, שרון, אם הכלי הוטס על ידי מפעילים איראנים או על ידי נציגים של המיליציות השיעיות שפועלות בסוריה, ואי אפשר לנתק מההקשר. אתמול בלילה, לפי פרסומים זרים, חיל האוויר הישראלי תקף בסוריה באזור חומס, תקיפה שלישית בסוריה בתוך 4 ימים בלבד. התקיפה הזו כוונה לעבר שדה תעופה בשליטת חיזבאללה, בה הפעיל ארגון הטרור ראשי עם מערך של כלי טייס בלתי מאוישים. בתקיפה שהייתה בלילה שבין חמישי לשישי נהרגו שני יועצים איראנים ממשמרות המהפכה. ולסיום שרון נגיד, ניתן להעריך שגל התקיפות החריג הזה הגיע בתגובה לפיגוע מטען במגידו שבוצע בידי מחבל שחדר מלבנון בחסות חיזבאללה. מאחר וישראל נמנעת מלתקוף בלבנון, ייתכן מאוד שהתקיפה בוצעה בסוריה. גם שר הביטחון גלנט רמז לכך במהלך היום, ובישראל נערכים גם לאפשרות שהאיראנים ובכלל שהמיליציות השיעות כאן באזור לא יוכלו שלא להגיב. תודה רבה איתי, תודה. וממש בהקשר הזה, חדירת כלי הטייס הזה לשטח ישראל, כפי שאמר איתי בלומנטל, ככל הנראה קשורה לשורת התקיפות בסוריה בימים האחרונים, כאלה שכמובן מייחסים לחיל האוויר הישראלי. המתיחות בגזרה הצפונית והאיומים האיראנים על נקמה מצטרפים להסלמה בשטח בשיאו של חודש רמדאן, פיגוע דריסה אמש בגוש הציון שבו נפגע חייל צה"ל באורך קשה, ומספר ההתראות הרב לפיגועים שקיים בימים אלה. ראש הממשלה נתניהו התייחס למצב בדבריו בפתח ישיבת הממשלה היום. הנה הדברים. אנחנו גובים מחיר כבד מהמשטרים שתומכים בטרור מחוץ לגבולות ישראל. אני מציע לאויבינו לא לטעות. הוויכוח הפנימי בישראל לא פוגע בנחישות ובעוצמה שלנו לפעול נגד אויבינו בכל החזיתות, בכל מקום ובכל עת שידרשו. ולמרות שהאירועים האלה חמורים וללא ספק מדאיגים את ראשי מערכת הביטחון, יש מתברר נושאים נוספים שמדירים שינה מעיניהם. כך למשל, בחר היום ראש השב"כ רונן בר במהלך נאומו בטקס ההזכרה לנשיאה השישי של מדינת ישראל חיים הרצוג, להזהיר מהשיח המתלהם ברשתות החברתיות על רקע הרפורמה המשפטית, שיח מסוכן לדבריו שעלול להוביל לאסון. אני בטוח שאם יכולנו להתייעץ איתו היום ולשמוע את דעתו, הוא היה מוטרד מאוד מהשפה, מההדרה, מהתיוג ומהקלות הבלתי נתפסת של ההשמצה ברשת. קלות שעלולה להוביל לאסון שלא נצליח להתאושש ממנו. עכשיו תגידו, במצב ביטחוני כה רגיש, לא כדאי ששר הביטחון ידע אם גם מחר הוא יישאר בתפקידו? שבוע חלף מאז ההודעה המטלטלת על פיתוריו של יואב גלנט כשר הביטחון, הודעה שהובילה
למחאת הענק בתל אביב, וגלנט עדיין לא קיבל מכתב פיטורים. למעשה, הוא וראש הממשלה נתניהו עובדו צמוד צמוד בסוף השבוע האחרון, ודנו בשורה של החלטות ביטחוניות מכריעות, אבל בכל עניין אחר שאינו ביטחוני, נתניהו מתעלם מגלנט. ונראה שאולי נוח לו המצב הזה של שר שקוצצו לו הכנפיים ושהוא לא יודע מה יהיה מחר. ייתכן שזה למעשה יהיה הפתרון למשבר הפיטורים שלא היו. גלנט יישאר בתפקידו, אבל יחשוש להרים ראש, או לפחות להתבטא בצורה חופשית. והבוקר בצילן של כל סוגיות הביטחון הבוערות, ממשלת ישראל התכנסה כדי לאשר את הקמתו של גוף ביטחוני חדש, המשמר הלאומי. זה שביקש השר לביטחון לאומי בן גביר להקים בתמורה להסכמתו להשיית הרפורמה המשפטית. השרים אמנם אישרו את בקשתו של השר לביטחון לאומי, אבל זה לא עבר בלי ויכוח קולני בישיבה. בן גביר אמנם מבטיח שהתקציב לא יגע ולא יגיע ממשרדים אחרים, אבל בסופו של יום, כדי לממן את הקמת הגוף החדש הזה, צריך כסף. ומאיפה הוא יגיע אם לא מקיצוץ רוחבי בתקציבי משרדי הממשלה, ביניהם משרד הבריאות והרווחה והחינוך ואפילו הביטחון. אז השרים התרעמו, ובצדק מבחינתם, על הכספים שנגזלים מהם לטובת הבייבי של בן גביר, שנראה שיוכל לקרום עור וגידים תוך כמה חודשים. ואפרופו השר בן גביר, אתמול היה ערב רבוי אלימות בתל אביב, חלקו בחסות המשטרה. בהפגנת נגד הרפורמה המשפטית שנערכה באיילון, נדרסה והוקטה צעירה בידי פרש משטרתי. פעילי ימין קיצוני תקפו אח ואחות רק כי חשדו שהם שמאלנים, וקבוצה נוספת התפרעה וידתה אבנים לעבר בית שבמרפסת שלו הייתה תלויה דגל הגאווה. הפרה שהיקה מפגינה יחקר מחר במחלקה לחקירות שוטרים. משה שטיינמיץ הביא בחדשות הערב את גרסתו. הוא טוען שהמפגינה התגרתה בו וניסתה לתקוף את הסוס, אבל הנה מה שהיא סיפרה מוקדם יותר היום. אחרי שהוא דרך עליי עם הסוס שלו, הוא מבקש ממני להתקדם, אני אומרת לו שאני מנסה להתקדם, שיפנה לי את המקום לזוז כי הוא דורס אותי. ואז בתגובה לזה הוא התחיל להצליף בי, חיבלתי גם הצלפות ביד שנכבלה בשנה האחרונה בתאונת דרכים, והסוס דרך עליי ברגל, כרגע עם נקע ועם כאבים. מה שאני עושה למחייתי הוא לעבוד עם סוסים, הוא לעבוד עם ילדים בצרכים מיוחדים, בהדרכה טיפולית. כמובן שאני לא ארים יד על סוס. גם הפצעים שנשלחו בסרטונים ובתמונות של המשטרה הם פצעים שנגרמים על ידי דורבנות שנמצאות על הרגליים של השוטר שרחב עליו. נפלתם על הבן אדם הלא נכון שיודע מאיפה הפצעים של סוסים מגיעים. והפגנות האלה, כפי שכולנו יודעים, נמשכות למרות ההודעה של נתניהו בשבוע שעבר על השיית הרפורמה וניסיון להגיע להסכמות בין הצדדים. אז מה באמת קורה עם זה? אז ככה, מחר האופוזיציה והקואליציה צפויות לשבת יחד בפעם השנייה מאז החלו השיחות ולנסות לראות מה עושים. כרגע המוקש העיקרי הוא כמובן הוועדה למינוי שופטים. אבל ירה שפירה סיפרה בחדשות הערב שיכול להיות שיש איזשהו אור בקצה המנהרה. בקואליציה אומנם מתעקשים עדיין שהם ימנו את השופט הראשון, האופוזיציה מוכנים לתת את העניין הזה בתנאי ששיטת הסניוריטי תישמר והשופט שהקואליציה תמנה לא יוכל להיות נשיא בית המשפט העליון באופן מיידי. בינתיים ביקשו בקואליציה מהחברים לשמור על שקט תעשייתי ולמעט בהתבטאויות בנושא. ועכשיו לפסח שמתקרב, ואחרי חוק החמץ שעבר סופית בבתי החולים, מתחילים להרגיש את ההשלכות. היום זה התפרץ בבית החולים לניאדו בנתניה, כשאישה הריונית שהגיעה לשם מולצה להשאיר בחוץ, מחוץ לבית החולים, את הוואפלים שלא היו קשרים לפסח. בבית החולים הקימו אוהלים גדולים שמיועדים לאכילת חמץ, והציבו שומרים שיוודאו שהמבקרים לא יכניסו איתם חמץ לבית החולים. כשהמקרה הזה פורסם, הוא כמובן נכעיס מאוד, חלקים גדולים בציבור, אבל בית החולים נשאר בשלו, ולנו נותר לחכות לראות איך יעבור החג המתקרב, לפחות מהבחינה הזאת. עכשיו זה, למרות רפורמת הפנסיות ויוקר המחיה שהופכים את פריז בשבועות האחרונים, היום יצאו התושבים להצביע בקלפיות על משהו אחר לגמרי. השאלה אם לאסור בעיר את פעילותן של חברות להשכרת קורקינטים חשמליים. כן, כן, מתברר שממש כמו אצלנו, גם שם יש תושבים שכועסים על התופעה, ויש להם גם טיעונים לא רעים. רק ב-2022 רוכבי קורקינטים היו מעורבים ביותר מ-400 תאונות דרכים שם בעיר, עם מספר נפגעים שמתקרב ל-500 בני אדם. אז האם התושבים אכן יאלצו לעבור להליכה ברגל בלבד? בשביל לגלות את זה נצטרך לחכות לתוצאות מחר. בינתיים, הנה מה שהיה לתושבת העיר לומר בתושא. It's a little bit scary. You have to pay attention. And... Yes.
the people here are a little bit rude and fast. So yeah, you have to pay attention. But it's really cool and yeah, it's really fast cool. And it's adrenaline. You need to try it out. היום חל יום המודעות הבינלאומי לאוטיזם, וזה מוביל אותנו לשוחח על החשיבות בהשקעה בטיפול בילדים המאובחנים כאוטיסטים כבר בגיל צעיר. הבעיה כרגיל היא סדר עדיפויות של המדינה, וכמובן, כסף. שלום לציפי נגל אדלשטיין. שלום, ערב טוב, לילה טוב, לילה שרון. לילה טוב. למה כל כך חשוב, ציפי, להשקיע בילדים שמאובחנים כאוטיסטים כבר בגילאים ממש צעירים? הגיל הצעיר הוא מה שאנחנו קוראים חלון הזדמנויות טיפולי. כל המחקרים מראים, בלי קשר לשיטות טיפול, ובכל שיטות הטיפול, שככל שנתחיל לטפל סמוך למועד ההבחנה, וככל שהטיפול יהיה אינטנסיבי יותר, כך הסיכוי למצות את מרב הפוטנציאל של הילדים ילך ויגדל, כך הסיכוי להביא אותם יותר לשילוב, וכמובן שבסופו של דבר, גם למשהו שהוא יותר כדאי עבור המדינה, כי לעתים המדינה חוסכת בתקציבים, והדבר עולה לה בהרבה יותר תקציבים, כשהם גדולים, בוגרים יותר, ויכולים להשתלב בתעסוקה, אך לא עושים זאת. ואנחנו מאוד מאוד מוטרדים מהמצב. רק היום פורסם דוח על ידי עלות, ובו דובר על עלייה בשיעור של כ-130% באבחון אנשים עם אוטיזם במדינת ישראל בחמש השנים האחרונות. זה נתון מדהים, ציפי. איך מסבירים את זה? כלומר, למה יש אבחון הרבה יותר גדול? זה כי מאבחנים יותר, או שבאמת יש יותר אוטיזם? אנחנו, א', יש הגדרה שונה למה שדובר בעבר, זאת אומרת, אם בעבר דובר רק על אוטיזם, היום אנחנו מדברים על ASD, על Autistic Spectrum Disorder, ובוודאי שככל שיש לנו כלים יותר נכונים לאבחון, ככל שאנחנו מכשירים ומדריכים יותר בקהילה, איך לאבחן אוטיזם? כמובן שיש יותר אבחונים, ככל שיש יותר מודעות, זה אחת הסיבות שכל כך חשוב ביום הזה, שהוא יום המודעות הבינלאומי, לדבר על כך ולעורר את המודעות הזו. אז ככל שיש יותר מודעות והיא עולה וגוברת, וככל שיש יותר מסגרות טיפוליות, גם מאבחנים יותר. עכשיו תגידי, הקיצוץ הרוחבי שדובר עליו היום במשרדי הממשלה, בגלל המשמר הלאומי, אבל זה כולל גם את משרד הבריאות, זה יכול להשפיע גם בעניין הזה על אותם ילדים? מאוד מאוד מטריד אותנו. זאת אומרת, הקיצוץ, אם מדובר על קיצוץ גם במשרד הבריאות, גם במשרד החינוך וגם במשרד הרווחה, אנחנו יודעים ששוב, עצם העלייה באבחון עצמו, כמובן שהמשמעות היא יותר מסגרות, יותר תקציבים שצריך לילדים הללו, וכבר היום אנחנו עדים לחסר אדיר בסייעות, בצוותים פארה-רפואיים. יש הרבה מאוד מעונות לילדים בגיל הכי, הכי קרוב לאבחון שלהם, שכמו שאמרנו, חלון הזדמנויות הכי משמעותי טיפולית, וכבר היום יש מעונות שלא נפתחים בגלל הקושי בגיוס של סייעות, ואנחנו צריכים תקציבים לאותן סייעות שלא ניתנים על ידי המדינה. והקיצוץ הזה מטריד מאוד, קנה לגבי מטפלים פארה-רפואיים. יצא דוח של משרד ראש הממשלה והייתה החלטה לתת תמריצים למטפלים פארה-רפואיים בגלל חסר של אלפי מטפלים של בתחומי ריפוי בעיסוק, לינאות, תקשורת, פיזיותרפיה, של תחומי טיפול נדרשים עבור הילדים הללו. ולצערי אין רצף של החלטת הממשלה הזו, והקיצוץ שעלול להתרחש על כולנו הוא מאוד מאוד מטריד ברמת קיצוץ. ואני אספר גם על נושא של השתתפות הורים. זה מה שרציתי לשאול אותך. כלומר, חסר כסף, אבל הרבה פעמים ההורים נדרשים לשים את הכסף הזה, ומדובר בהרבה מאוד כסף. נכון. אנחנו הגשנו לפני מספר חודשים עתירה, עתירה שאומרת שבעצם משרד הבריאות מנחה את מי שנותן טבם, טיפול בריאותי מקדם, שהוא טיפול מאוד אינטנסיבי לילדים בתוך גני תקשורת, גנים לילדים על הרצף האוטיסטי, גובים מההורים הללו סדר גודל של כ-9,000 שקל לשנה. וזה אם יש ילד אחד על הרצף. יש משפחות שיש להם שני ילדים ואפילו שלושה ילדים. זה בערך 800 שקלים לחודש, נכון? נכון. כן. אכן, מדובר בסכום מאוד מאוד גדול, והסכומים הללו נדרשים. זאת אומרת, משפחות, ילדים עם אוטיזם, מוציאים הרבה מאוד כספים כדי להטיב עם הילדים שלהם. ובית המשפט, בגץ קבע, שיוצא צו, הוא הוציא צו על תנאי, שבמסגרת הצו על תנאי הזה הוא בעצם מורה למשרד הבריאות לנמק מדוע הוא גובה כספים באופן לא חוקי מהורים. ולצערי, לדאבוני הרב, במקום לשים
סטופ לדבר הנוראי הזה שקורה לאורך שנים. מה שמשרד הבריאות ניסה לעשות זה לפרסם טיוטת הודעה שמכשירה בדיעבד, רטרואקטיבית ל-30 שנים אחורה, ניסה להכשיר את הדבר הזה, ולומר שבעצם הייתה טעות בהודעה שהוא פרסם לפני 30 שנה, ולמעשה מותר לגבות מהורים. כן. זאת אומרת, במקום להפסיק כבר עכשיו את העוול הזה, לעזור למשפחות לילדים עם אוטיזם, מדובר שוב במשפחות עם יותר מילד אחד, גם משפחות שהן מעוטות יכולת, וכרגע העמותות כן מנסות לעזור ולשלם ולסבסד, ולצערי, אנחנו מכאן קוראים לכולנו באמת להיות מודעים לדבר הזה, לעורר את המודעות, ואנחנו אולי מקווים שמכאן תצא הבשורה, ואולי לקראת חג החירות הזה, ולרגל חג החירות, נצליח באמצעות המודעות הזאת שלכם, של הצופים שרואים אותנו כאן, להביא חירות לילדים עם אוטיזם, למשפחות עם אוטיזם, ולאנשים עם אוטיזם בכלל. לגמרי. תודה רבה. תודה רבה. ציפי נגל אדלשטיין, תודה לך. תודה רבה. נצא להפסקה קצרה, מיד אחריה, תרנגול עוד ומזמר, לא פחות. כבר חוזרים. איזה רגע זה משיכה, איזה חלום שמתקשר. הרבה יותר ממה שדמיינת. מבק בושי, תמר. הוכחתם לכולם שאתם הכי טובים. כל הכבוד על העבודה. טקס פרסי האקדמיה לטלוויזיה 2022. מחר, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. שלום ארז. ערב טוב, והנה הקיר. אני רואה את התוכנית. הם מגיעים לקיר ואומרים, יאה, וואו. אתה כמעט לא מתראיין. אני לא חושף את חיי הפרטיים והאישיים. אני מכור לעבודה ברמות מדהיגות. הייתי חסר לב, חסר רגשות, הייתי לא נחמד. בסוף זה לא החיים, זה רק טלוויזיה. רוני קובן, בפגישה עם ארז טל, שלישי, 9:45, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. חזרנו, הזמן עובר מהר, וקצת יותר מחודש נותר עד לאירוויזיון 2023 בבריטניה, וברוח אחד באפריל שציינו זה עתה, חשבנו לחזור לרגע להטרלות הגדולות ביותר שעלו על הבמה הגדולה בעולם, כלומר הופעות שאפשר היה לחשוב שהן מתיחה של 1 באפריל, אבל לא, הן היו לגמרי אמיתיות. שלום לך, מור לוי, מה העניינים? שלום שרון, שלום. טוב, אז איפה אנחנו מתחילים? ב-1979, נכון? נכון, אנחנו נתחיל לתחרות שנערכה כאן בישראל. נציין שעננת הביזה ריחפה מעל האירוויזיון כבר מתחילתו, משנות ה-50, אבל האירוויזיון שככה חקוק לנו בראש, זה האירוויזיון ב-79 שנערך לראשונה בישראל, ושם היו שתי הופעות שככה היו מאוד מאוד מוזרות. ההופעה השוויצרית שאנחנו רואים עכשיו על המסך של פטר סו ומרק, הם למעשה העלו מהן כל מיני כלים חקלאיים כאלה על הבמה והפכו אותם לכלי נגינה. אם תרצי, אפשר לקרוא לזה שיר הבטלנים הראשון שהיה בתחרות הרבה לפני דטנר וקושנר. והשיר שאולי הכי הרבה ישראלים ובכלל צופים בתחרות הזו זוכרים, גרמניה עם ג'ינגיס חאן. מופע אימים, אפשר להגדיר את זה בצורה אחרת, שנלווה לו שיר אחד הטובים והקליטים שיצאו מהתחרות. אני חייבת להגיד לך שאני מתרעמת על ההגדרה שלך, כי אני זוכרת את זה כילדה, ישבנו אחותי ואני, והיא בכתה כל הלילה שזה לא השיר שזכה. כלומר, אני שמחתי שהללויה ניצחה, והיא בכתה כל הלילה שזה לא זכה. אני שמעתי סיפורים שילדים שבחו שם ראו את המחזה הזה. אז אנחנו לא בכינו, דווקא נשאר רגול. אבל זה כבר סיפור אחר, ואם אנחנו נדלג רגע שנה קדימה, לשנת 1980, אז לוקסמבורג, שדווקא עד אז נחשבה למדינה מאוד מאוד מצליחה בתחרות, החליטה פתאום לשלוח מעין הטרלה, שיר שנקרא אבא פינגווין, פאפה פינגווין בצרפתית. רואים פה את צמד האחיות סופי ומגלי, ככה מתרועות על הבמה ושרות על פינגווינים, והמלווים לבושים בתלבושת פינגווין, וגם יש איזה פינגווין ככה שהם רוקדות לצידו, משהו מוזר ולא ברור מאיפה הם הקריצו את היציאה הזו. טוב, ועכשיו אנחנו קופצים ל-98. נכון, ואני מתעורר באיזשהו חשד שאולי יש איזשהו קשר ישראלי להטרלות האלה, כי מיד אחרי שדנה אינטרנשיונל, הנציגה שלנו ב-98, ירדה מהבמה. רק תזכיר, גם דנה הייתה, כאילו, הייתה לו הופעה מאוד נוכחת, כן? נכון, אבל זאת לא הייתה הטרלה, לעומת מה שאנחנו נראה עכשיו. על הבמה עלה נציג גרמניה, ואני מציע שפשוט נראה. קדימה.
ללא ספק מראות קשים, אין מה לומר, הוא הגיע למקום השמיני, שזה יחסית להטרלה. הצליח למשוך את תשומת הלב. זה די נאה, כן, אבל האמת ששנה לאחר מכן, ב-99, מה שנקרא נפתח הצוהר להטרלות, כי זו שנה שבעצם בה שונו החוקים. גם אין יותר תזמורת באירוויזיון, וגם נכנס חוק השפה, שבעצם אפשר לכל מדינה לשיר באיזו שפה שהיא רוצה, ובעצם נפתח הפתח, אמרו יאללה, כל מדינה יכולה להביא בעצם מה שהיא רוצה לבמה. לקראת המילניום החדש. בדיוק, ומי פתחה את המילניום החדש, השיר הראשון שעלה על הבמה עם הטרלה? ישראל. בואי נראה. טוב, זה באמת היה כן, אז קצת ביזר. בדיוק, כן. אז דגלי ישראל, דגלי סוריה, מלפפון, עניינים, מקום 22 מתוך 24, לא נרצה לחזור לשם, הטרלה שאנחנו זוכרים ופחות רוצים להיזכר בה. אבל היו גם מדינות שנכשלו בתחרות, והם החליטו ככה לנקום בצופים, אמרו, אוקיי, לא הצבעתם לנו, אז אשלח לכם מה שנקרא אצבע בעין. תראי מה עשתה אירלנד בשנות 2008, אירלנדי, אלופת האירוויזיון, זכתה אחרי הרבה פעמים, 7 פעמים, ובשנות 2000 ככה קצת נכשלה, היא אמרה, אוקיי, אני אשלח לכם תרנגול הודו מזמר. אוקיי. כן, זה שיר שאגב... זה כאילו אין מה להגיד אחרי שרואים את זה, כן. זה שיר שנקרא אירלנד 12 נקודות, ובעצם הם מתנצלים על כל מה שהם לא עשו נכון. אבל זה לא עבד להם. לא עבד, הם לא עלו לגמר. שנתיים לפני כן, ליטה עשתה את זה בקצת יותר קלאס, שלחה שיר שבעצם נקרא אנחנו המנצחים של האירוויזיון. הם לא ניצחו, הם הגיעו למקום השישי, אבל זה המקום הכי גבוה שהמדינה הזו הגיעה לעבד היום, עם שיר שהוא בעצם הטרלה על התחרות, אז מה נאמר ומה נגיד? יש לנו גם את אוקראינה ורוסיה, נכון? נכון, והיו מדינות שהגיעו מאוד מאוד גבוה עם שירי בדיחה. אוקראינה ב-2007 שלחה את השיר הזה. כן, אז... טוב, זה ממש נראה כמו הטרלה. זה הטרלה, הגיעה למקום השני. ואגב, זה שיר עם מסר פוליטי, בפזמון היא אומרת שם, לשה טומביי, ובעצם רוצה להגיד רשה גודביי, שזה בעצם אצבע בעין לרוסיה. ואם כבר רוסיה, זה 2012, רוסיה שלחה חבורה של סבתות חביבות. בואי נראה מה הם עשו על הבמה. מה שנקרא השקיעו. אי אפשר שלא לחבב אותם, אבל תודי. לגמרי. אז זה מה שהיה ככה בשנים האחרונות. גם השנה יש למה לצפות עם הטרלות. אני אכן אותך מילת הקוד קרואטיה, תתכונני קצת לפני נועה קירל. יש למה לצפות. כן, אתה כבר יודע בדיוק מה יהיה. יש בדיוק למה לצפות בתחרות גם בליברפול, ואני מציע שנחכה ונראה. טוב, תמשיך להתקן אותנו, מור. מור לוי, תודה רבה. תודה רבה. ואם דיברנו על האירוויזיון, זה זמן מעולה לספר לכם במסגרת פינתנו מה שלומו של בוריס ג'ונסון על קצת צרות בגן עדן. מתברר שהנציגה הבריטית לתחרות הזמר הקרובה, מיי מולר, ממש תקפה בחריפות את ג'ונסון ב-2020 בשיא הקורונה בבריטניה, כשהוא התאשפז לאחר שהובחן כחולה בנגיף. מולר כתבה אז בטוויטר שהיא לא מרחמת על בוריס ג'ונסון, ושהוא לא אמור לתפוס מיטה בטיפול נמרץ אם הוא טוען שהוא במצב רוח מרומם. כפי שפרסמה אז לשכתו. מולר גם כתבה שג'ונסון הוא צבוע ומשבח את הצוותים הרפואיים תוך כדי שהוא פוגע בהם בתנאים. אז לפני שאתם מצביעים שם בבית, מערכת חדשות הלילה מציעה לכם לשקול שנית. חסות קצרה עכשיו ואחריה תחזית מיד. התחזית בחסות. פסטיבל חיפה הבינלאומי להצגות ילדים. חול המועד פסח בתיאטרון חיפה. מחשבות נפלאות, קומדיה אופטימית מקסימה על חברות ללא גבולות. מחשבות נפלאות, בקולנוע. עלייה בטמפרטורות, זו הכותרת שלנו לימים הקרובים, הכל בזכות או בגלל שקע שרבי שיגיע אלינו בשלישי, גם יישבר בשלישי לקראת ערב, ולכן אחרי הצהריים ארוכות יתחזקו, הטמפרטורות ירדו, אולי אפילו קצת אובך בעיקר בדרום, רביעי ירידה ניכרת בטמפרטורות, יחזרו להיות רגילות לעונה שזה בעצם כמו היום. התחזית בחסות.
בפסטיבל חיפה הבינלאומי להצגות ילדים. חול המועד פסח בתיאטרון חיפה. מחשבות נפלאות, קומדיה אופטימית מקסימה על חברות ללא גבולות. מחשבות נפלאות, בקולנוע. זהו, עד כאן חדשות הלילה להפעם. אחרינו ישודר פרק בסדרה המפקדת. נזכיר שאת כל התכנים שלנו אפשר למצוא בחינם באפליקציות של כאן וביוטיוב. מחר לא תשודר חדשות הלילה לטובת טקס פרסי האקדמיה לטלוויזיה. חדשות הלילה תשוב שוב בשלישי עם יאיר ויינרי. בינתיים, לילה טוב ושקט מירושלים. תתראות.